אוקיי, שלום לכולם. איתי אופיר משוהם, אחראי על אפיון סביבת הלמידה. אני הולך בעצם לדבר על מה שאופרה התחילה ואמרה, השילוש הקדוש שאנחנו קוראים לו, בחיוך, הפדגוגיה, סביבת הלמידה והאנליטיקס. אז בעצם, שילוב טכנולוגיות בהוראה מרחוק. יש בזה קאץ'. אוקיי. אז בעצם הפדגוגיה, כפי שראינו, מחלקת את הקורס א' למנות גדולות של יחידות הלימוד, אחרי שמבינים מי הוא קהל היעד, ואחר כך היא מחלקת את הקורס למנות קצת יותר קטנות, עד גרנולציה של רמת נושא לימוד בודד ופריט בודד. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו מאוד רוצים לאסוף את כל הנתונים האלה בשביל הנקודה האחרונה, שזה האנליטיקות. אז בואו נראה מה עשינו. נתחיל בפיתוחים שעשינו לטובת זה. קורס פורמט חדש, ערכת נושא חדשה ודף משולב, ואני ארחיב על כל אחד מהם בהרצאה. בקורס הפורמט עשינו תמיכה במסלול למידה מובנה, בעצם אנחנו מראים לסטודנט בצורה ויזואלית ועם נביגציה, מנסים לעודד אותו להתקדם בצורה ליניארית בכל אחד ממשאבי הקורס, כך שהוא לא יצטרך לחפש מה אני צריך ללמוד עכשיו ואיפה תוכן הלימוד שלי. ואנחנו גם מנסים, שוב, בעזרת הממשק בתוך מודל, לעודד את הסטודנטים להשלים את כל התכנים בקורס. מה שאנחנו רואים כאן זה דף קורס, אותו קורס שאופרה הציגה, על מפתן המודרניזם. אנחנו רואים את סביבת הלמידה שלנו. במרכז אנחנו רואים את רצף הלימוד. רצף הלימוד, אלה הם יחידות הלימוד שהסטודנט צריך ללמוד בקורס הזה. במרכז אנחנו רואים עוד יותר ממש את הנושאים עצמם, כפי שאתם רואים, הרעיון מאחורי העיצוב של זה והאפיון של זה וה-UX של זה, שיש כאן משהו מאוד ליניארי שאמור למשוך את הסטודנט לעבור מפריט, מנושא לנושא, מפריט לפריט. יחידה מספר 6, השבוע או בשבועיים הקרובים, המרכז ההוראה אצלנו, המרצה, אומר, זה מה שאנחנו לומדים היום בכיתה, ולכן היא מסומנת בצבע על מנת להדגיש לסטודנט איפה הוא נמצא ביחס לכיתה. ליד כל יחידת לימוד יש עיגולי השלמה. קל להבין שכשהשלמת את כל הנושאים בפנים תקבל V. כפי שאפשר לראות ביחידה 2, הסטודנט, במקרה אני שבניתי את זה שוב לצורך ההדגמה, יחידה 2, רומנטיזיזם, הסטודנט כמעט סיים את כל הנתונים, את כל הפריטים, 12 מתוך 14, ביחידה 3, 3 מתוך 4, וביחידה מספר 4, הוא רק התחיל אותה, והוא כרגע אפשר לראות כאן, בעצם יש כאן איזשהו עידוד לסטודנט, תתקדם כי הכיתה כבר לפניך. כל פעם שהסטודנט נכנס למערכת הלמידה, יש כפתור המשך למידה, שברגע שהוא לוחץ עליו, מביא אותו לפריט האחרון בו הוא היה בסביבת הלמידה. אם הוא לא זוכר, אם עברו כמה ימים, סוף שבוע, כמה זמן שלא עבר, אם הוא לא זוכר מה הפריט האחרון שהוא למד, זה יביא אותו לפריט האחרון, בכלל הקורס, בכלל היחידות, ובכל יחידה ויחידה אנחנו גם זוכרים איפה הוא היה. ככה זה היבט של פרסונליזציה, לעזור לסטודנט להגיע תמיד לפריט האחרון, פידבק ממשתמשים שאמר, יש כאן המון המון תכנים ולפעמים אני הולך לאיבוד. אז אנחנו מנסים לעודד אותם בצורה קלה להגיע לפריט האחרון. אם ניכנס פנימה, אנחנו רואים כאן קורס אחר, משיחיות יהודית בעת החדשה, וזה הדף הפנימי שמדבר על נושא לימוד ספציפי, הגרנולציה הכי קטנה שלנו. במרכז אנחנו רואים את נושא הלימוד עצמו, התוכן שאותו לומדים. מצד ימין אנחנו רואים את בלוק הניווט. למעלה אנחנו רואים פירורי לחם ושם יחידת הלימוד. ולזה אנחנו קוראים אזור הדפדוף, שעוטף את כל המשאבים שיש במודל ואת כל הפעילויות, שבעצם מעודד את הסטודנט לעבור קדימה ואחורה. ספציפית בתוך בלוק הניווט, אנחנו יכולים לראות שיש לנו את כל הפריטים, גרנולציה הכי קטנה, כאשר ליד כל פריט ופריט, אם השלמתי אותו, נדלק אור עיגול צהוב, אם לא השלמתי אותו הוא נשאר לבן, והאלמנט הוורוד, פוקסיה, בא להראות ספציפית איפה אתה נמצא. באזור הדפדוף יש כפתורי התקדמות, הבא והקודם, מביאים אותו לפריט הבא שזמין עבורו. ואם אנחנו נסתכל, לקחנו את ההשלמה שיש במודל, מי שמכיר את תנאי ההשלמה של מודל, והכנסנו אותם לרמת העמוד, ופה אנחנו מעודדים את הסטודנט, מאפשרים לו כמה סוגי השלמה. אפשרות אחת, תסמן בעצמך אם אתה סיימת את העמוד הזה או לא סיימת את העמוד הזה, on off. אפשרות שנייה, באופן אוטומטי, זה סגל הקורס מחליט, באופן אוטומטי, כאשר תיכנס לעמוד, הוא יסומן כהושלם. אתה לא צריך בעצמך לסמן אותו,
עדיין ניתן לעשות undo. ואפשרות שלישית שהיא מעניינת פה ביותר, שוב, אמרנו שלקחנו את תוכן הלימוד, עשינו הרבה מאוד פדגוגיה, פירקנו אותו לגרעינים מאוד מאוד קטנים, בתוך כל נושא, מתחת לנושא הזה, יש, אנחנו נראה תכף, יש גם שאלות. אז אנחנו יכולים לעשות שהעמוד הזה יושלם רק אם ענית בצורה נכונה על השאלות. בעתיד, באנליטיקות, נוכל לבדוק איך אנשים ענו על השאלות בעמוד הזה, ואז להבין אם יש לנו בעיה בעמוד הספציפי הזה, בנושא הספציפי הזה. עד כאן היה על עידוד התקדמות והליניארות. עכשיו נדבר על ההיררכיה שיש לנו. באוניברסיטה, הקורסים, יש בהם המון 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 טקסטואלים, עתירי טקסט, ראשי פרקים, תתי ראשי פרקים, תתי ראשי פרקים, מי שמכיר את הניקוד שיש לספרים שלנו. אז זה הפתרון שלנו למצב הזה. יחידת הלימוד, הנושא הראשי שבו אתה נמצא בו, מה שנקרא כותרת ראשית, טכנית במודל, פתח סוגריים זה סקשן, סגור סוגריים, ונושא משני, סאב-סקשן במודל. ואז הפריט עצמו. כלומר, קורס שלם, יחידת לימוד, כותרת ראשית, כותרת משנית ועמוד בודד, שגם בתוך עמוד בודד יש את הנושא עצמו של העמוד, ועוד תתי נושאים בתוך העמוד עצמו. כל זה כדי לעודד את הלומד להבין איפה הוא נמצא ולעבוד בצורה יעילה עם החומר. ששוב, שהוא עתיר טקסט. הדף המשולב. הדף המשולב פיתחנו ספציפית כדי לתמוך במצב הזה שיש לנו הרבה מאוד תכנים ואנחנו חייבים לעשות גרנולציה של החומר. יש בתוכו רכיב טקסט, רכיב ספר, רכיב וידאו ורכיב שאלות. הכל בדף אחד. ועכשיו כל מיני דוגמאות לשילובים בתוך דף תוכן אחד. אז מי שמכיר בדף תוכן רגיל של מודל, אפשר לעשות אימבד, אם קצת יודעים HTML ואייפרמים. פה אנחנו עשינו את זה בצורה מאוד מאוד נוחה עבור יוצרי התוכן אצלנו. אז אנחנו רואים כאן דף תוכן, שיש גם סרטון במרכז, ומתחתיו שאלות. בעצם השאלות באות לשאול, שוב, על הבנת החומר הלימוד. עוזר לסטודנט להבין אם הוא הבין את הנושא הלימוד בסרטון, וגם מאפשר לנו, שוב, בהיבט של אנליטיקות שאמיר ידבר עליהן, להבין האם הסרטון הזה עוזר לסטודנטים, מתקשים או לא מתקשים. אופציה אחרת, לשלב טקסט, פסקה אחת, כמה פסקאות, בתוך עמוד התוכן, ומתחתיו לשלב PDF, הספר בעצם, נגזרות של הספר, עמודים בודדים מהספר, אפשר להגיד, אנחנו רוצה פה שיקראו את עמוד 7 עד 14, סטודנטים יכולים לקבל את ה-PDF, ואם תגידו, זה קצת מצומצם וקשה לקרוא, אז אם לוחצים למעלה על הטאב הירוק, זה פותח את המסך לחלון מלא, ואפשר יותר, בצורה יותר קלה לקרוא את ה-PDF, המוטמע בתוך הדף, וכמובן שלסטודנטים יש אפשרות לפתוח את זה, אם אתם רואים קישור מעל ה-PDF, לפתוח אותו בחלונית נפרדת, או להוריד את זה למחשב שלהם. כלומר, אנחנו מנסים לגוון את כל האופציות שאפשר לצרוך את ה-PDF, שמוטמע כרגע בתוך העמוד. הנה דוגמה, למשל, רכיב שאלות פתוח, שהסטודנטים יכולים לענות על השאלות. עוד אפשרויות של וידאו וטקסט, וידאו ו-PDF, טקסט ווידאו, כל האפשרויות של טקסט, וידאו, שאלות וספר, אפשר לעשות באיזה מינון שרוצים בתוך הדף המשולב. כן, יצרנו בעצם, במודל יצרנו בעצם פייג' דף שמכיל בתוכו סאב פלאגינס. כרגע יש בתוכו את הספר, טקסט, וידאו ושאלות. בעתיד אם נראה, נוכל להוסיף לתוכו עוד דברים. כאשר הרעיון שבנושא שנקרא אנימציות וסימולציות, זה מה שאנחנו רוצים שהסטודנט ילמד. כלומר, הנה הטקסט, הנה הוידאו שאתה צריך לצרוך עכשיו, שהוא מאוד קטן, משנייה זו עד מזמן, נקודת זמן עד זמן נקודן, הנה PDF מאוד קטן מעמוד 7 עד 14, והנה השאלות שבאות לעזור לך להתמודד עם החומר. אנחנו מאוד מאוד מכוונים את סגל הפיתוח שלנו שכותב את הקורס, תכניסו כמה שיותר שאלות להערכה עצמית לסטודנט בכל עמוד שרק אפשר. כי זה עוזר לסטודנט, שוב, הלבד שלומד בעצמו, לדעת אם הוא הצליח בקורס, הוא הצליח בפריט תוכן הקטן הזה. ומאחורי הקלעים לנו זה יעזור להבין איפה הקורס עומד ואיפה הסטודנטים מתקשים ולשפר את התוכן, ולא לפגוש את זה במבחן. כן, את זה אני אשמח עם אופרה, בסוף ההרצאה שלי תוכל לענות על השאלות. זה
נושא מעניין, אני אשמח אם אופרה תיתן לזה כמה מילים. אם אנחנו מסתכלים, השאלה הייתה אם אנחנו יכולים להראות, קצת לדבר על איך אנחנו עובדים עם הסגל ברמת גרנולציה כזו, אני מניח. מאחורי הקלעים, מה שאנחנו רואים, אם שאלת מאחורי הקלעים אותי, יש כאן, עברתי למצב עריכה, אני רואה כאן את מבנה הדף שאני עובד עליו, ובצורה קלה יש לי רכיב quick links שנקרא, שהסטודנט, איש הסגל יכול להוסיף רכיב ספר, רכיב שאלות, רכיב וידאו ורכיב טקסט. בצורה קלה, שוב, לעודד לא לדעת HTML, לא לדעת להוסיף אייפריים, וכאשר נגיד אתה מוסיף ספר, אז אתה לא צריך לדעת לחפש במחשב שלך את הספר ולהעלות את PDF, זה מתחבר למערכת אחרת שלנו, של מדף הספרים, שה-PDFים כבר נמצאים שם, אחרי עבודת עריכה ואחרי ההנגשה, ומטמיעים אותם פה. עוד קצת מאחורי הקלעים, אפשר לראות קצת, עוד יותר ניהול של הדף הזה, אז אפשר כל רכיב ורכיב, אפשר לשכפל אותו, למחוק אותו, להעתיק אותו ממקום למקום. כלומר, הרבה מאוד עבודה נעשתה מאחורי הדף המשולב. אוקיי. ודבר אחרון, מחברת אישית. היות והקורסים שלנו, כפי שאתם רואים, יש בהם המון המון טקסטים. וסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה, משתמשים במרקרים הצהובים על ימין ועל שמאל למרקר את הספרים ואת החוברות שהם משתמשים בהם. אז אנחנו הולכים עכשיו למהלך, אנחנו בראשיתו, של לאפשר את כל עולם סביבת הקריאה, את כל עולם האנוטציות, בתוך האתר. וספציפית על גבי HTML, על גבי הווב שנמצאים באתר, ועוד יותר ספציפית על ה-PDFים שמוטמעים. הוויז'ן שהסטודנט ייכנס לסביבת הלמידה, תהיה לו מחברת אישית, כפי שאתם רואים בצד ימין למטה, וכשהוא יפתח אותה, הוא יוכל בצורה קלה, א', לראות הערות שהוא הכניס בעבר לסביבת הלמידה, לעמוד בודד, לקורס מסוים, לראות את כל, רשימת כל ההערות שהיו לו עד היום, וגם, זה בעתיד, למרקר, הן בדפי הווב והן בתוך PDFים, למרקר ולהוסיף אנוטציות. זה השלב, אנחנו עובדים בצורה אג'ילית אצלנו, אז זה הגרסה הראשונה של המחברת האישית שלנו. בגרסה הזו היא מאפשרת אך ורק להוסיף אנוטציה, להוסיף הערה ברמת העמוד. בכותרת המחברת האישית יש לנו עזרה ומשוב, שזה טופס מ-Version 1, לשאול את הסטודנטים, תגיבו לנו, אהבתם את המחברת האישית, לא אהבתם, תנו לנו פידבק, מה הייתם רוצים שנפתח לגרסה הבאה, אם זה הדפסה, או אם זה להוסיף הערות, ובהתאם לזה אנחנו מתקדמים בפיתוחים שלנו בצורה אג'ילית.